לימדתי אצל הרב ארוש במשך 6 שנים בישיבה, עד שהגיע מצב שהייתה כזו מכסה גבוהה של בחורים ותלמידים שכבר ראיתי, נאלצתי לפתוח ישיבה כדי לקבל את החדשים. באותה תקופה עברתי לביתר ושם פתחנו את הישיבה, לאט לאט התחלנו גם בהפצה בפני עצמנו, והמעגל של השורים מתרחב, וברוך השם, היום זה נראה כמו שנראה. מה קרה? אז אין וויקנד השבוע? אין, אי אפשר לעשות חופשה? הריבוי הזה מסנוור את האדם, ואז הוא מאבד את האמת. אחד, מעולם לא טעם, מה זה טעם של רעב? גדל בבית של עשירים, אף פעם, אבל הוא לא מבין מה זה תחושת רעב. דבר ראשון, קודם כל להסיר את המחיצות שביני לבינם. אני מראה להם שאני אוהב אותם ואני באמת אוהב אותם. ואז כאשר נעשה קשר אהבה בינינו, מה שאני אומר הם יקבלו. עכשיו אני אגלה לכם עוד סוד. דוד דיבר לכל המדרגות, מהגדול שבגדולים עד הקטן שבקטנים, עד הראש שבגרועים. יש כאלה שבאים וישר בודקים בציציות של השני מה חסר לך, במה אתה לא בסדר. אני מראה להם כמה יש לי, כמה יש בהם טוב, ואז על הטוב הזה אפשר להמשיך ולבנות. ממילא העניין של השמחה זה לא רק להוסיף צבע לעניין, זה לא רק לייפות את העניין, אלא זה חלק חשוב מאוד בעבודת השם. כל הסגולה שלו, כל היעד שלו, כל הלוגיקה שלו בחיים זה כדי לשמח לבנוש, וזו מצווה הגדולה ביותר שיכולה להיות לגבי האדם. אני הייתי נגן גיטרה בס ויותר מזה מלחין וכותב שירים בלהקות רוק, והתחלת הפרסום באמת, אז חזרנו בתשובה, אפשר להגדיר את הרב יסקיל בעניין הזה של הישיבה שלו, גב בני אדם ועושה מהם בעלי תשובה. והרב יסקיל, השם ישמע אותו, באמת זכה לקחת כל אחד בטיפול אישי, וכשזה הגיע ליותר מדי בחורים שהוא כבר לא יכול לטפל בהם אישית, אז הוא פשוט הפסיק לקבל בחורים, כי הוא רצה באמת לתת לכל אחד יחס אישי, להדריך כל אחד כמה שהוא מבין. אני אישית, אותי ממש הרב יסקיל חיתן, הוא לקח אותי, שם אותי בשידוך, ממש הוליך אותי מהקניית בגדים ועד החופה עצמה. הרב יסקיל הוליך אותי וגם אחרי זה עזר לי למצוא בית בביתר, אין מילים בכלל, מה שלי, לא התייחס ממש כמו אבא. אלא אני זכיתי ממש, אין לי אבא חי, והוא ממש היה בשבילי כמו אבא. אחד הדברים שהרב יסקיל הנחה ביותר, וזה מה שנראה לי המהות של הרב יסקיל, זה העניין של ההפצה. שהוא הנחה אותנו שגם שאתה, שכבר יש לך משהו, שכבר עלית על איזה נקודה, כבר ראית משהו שאתה יכול לעשות, תעשה את זה לכיוון החוצה, אל תיקח את זה פנימה. קח את הטוב שהשם ילבב נתן לך ותפיץ אותו החוצה. כמה ספרים הוצאתם פה בדפוס הזה להערכתכם? מאות אלפים. רק בבית דפוס הזה. מאות אלפים. כל הכבוד, תמשיכו ככה, על הכיף יחד אתם. אשרנו, אשרנו, שיש לנו רבי כזה. אשרנו, אשרנו, אשרנו. זאת אומרת, מה שנדרש ממך זה פשוט תאמין שלצדיק יש כוח כזה גדול שגם גרוע כמוך יכול להוציא. וזה עיקר ההתחזקות. עיקר ההתחזקות זה להתחזק בעניין הזה, לחזק אחד את חברו. מאזינים שרוצים לשאול שאלות פה את הרב יסקיל בשידור חי. רבנו בעל כוח בשביל לתקן את הנפשות הכי פגומות. רבנו אמר, אני נהר המתאר מכל הכתמים. ויהי רצון שבאמת נזכה להאמין בדברים, ונזכה להמשיך את הדברים אל הלב, ונזכה להתגלות הזאת ולגאולה השלמה, אמן כן יהי רצון. אמן.
הרב יזקיל בא כל שבוע לזכות אותי. בלי ירקות ופירות שלי. באמצע תל אביב, לא היה פה יהודים, לא היה פה כלום, כאילו יהודים היו פה אבל לא בתי כנסת, לא שיעורים, לא כלום. הרב שלום ארוש שלח את הרב יזקיל, הרב יזקיל במסירות נפש עצומה שאי אפשר לתאר, במשך כמעט שנתיים, לימד כל יום חמישי, כל הלילה. הרב היה היום נהדר, כמו שתמיד, אפילו עבר את מה שתמיד, משהו, הרב הזה עושה לנו טוב.